המצ'אפ הזה של פניני על בלקשיר, ראינו את גלבוע הולך לזה די בהצלחה במהלך המשחק הקודם. טוב, אז זריקה ראשונה במשחק הזה הולכת החוצה, קרי בלקשיר. וזה חלק מהמצ'אפ, כי או שהוא נשאר עם פניני, או שמנסים לחפות. למה אומרים? שש נזרוק. סוקולובסקי, יפה, ווילי וורקמן חותך, נחסם שם על ידי ג'איימא פלויד, מלך החסימות של הליגה, עכשיו הוא רוצה את הכדור חזרה, ארצי רוצה לבד, ארצי מניח לבד, תמיכה נהדרת גלבוע גליל של צדק. אולי הרים פרוטקטור שומר הטבעות הכי טוב שיש לליגה הזאת להציע, וכשוורקמן יחתוך ללא כדור, עכשיו ג'איימא פלויד יתקן, עכשיו. חברה ראשונה במשחק הזה נפשוט, זה תומאסון משתלט עליו, חצי התקפה על חזה הולך לבלק שיר. רחוק מן הסהל, אבל יודע לחפור פנימה על שחקן נמוך וחלש ממנו, זה וורקמן, פעם פעמיים, עבירה ווילי וורקמן, שתי זריקות בלקשיר. אז על המצ'אפ הזה דיברנו בדיוק לפני המשחק, ווורקמן נמצא את עצמו כל הזמן באזור של הגבוהים של בלקשיר וג'איימא פלויד. עבודה לא רעה במקרה הזה מול בלקשיר, אבל זה הסתיים בעבירה, וכאן דיברנו על חשיבות התקפת המעבר של גלבוע, דרך יפתח זיו, דרך הגארדים והפורוורדים, במהלך הזה לארצי זה עבד יפה מאוד. קרי בלקשיר, אתה יודע מה, אם העונה הזאת הייתה ממשיכה עוד 30 מחזורים, הוא היה ב-NBA. הולך ומשתפר, רמתי, ממשחק למשחק, בחור צעיר, מוכשר, כמו שכבר אמרת בעבר הלא רחוק, עונה ראשונה שלו שבה הוא מסתכר, ככדורסלן מקצועני, כל חולון, עם תומאסון, דרך בלקשיר, עכשיו הוא הולך רסיבי לסל ונדחף. שריקה אולי טיפ-טיפה מאוחרת, אבל פאוול היה. חד משמעית היה, וראינו את המשחק בין גבוהים. ויותר מה שאתם רוצים, יותר מאי פעם בקריירה שלי. ווילי וורקמן, כבר לא ילד, בן 30, היה קפטן של מכבי חיפה, ומתאזרח אמריקאי, נולד באיסט המפטון, מסצ'וסטס, עוסק בדיוויז'ן 3, בקולג'ים. גליל עליון, קריית אתא, הפועל תל אביב, מכבי אשדוד, מכבי חיפה, ארבע עונות, הפועל חולון. ראיתם מקודם בתמונה את פניני ודדס מתייעצים, מה שלא ראיתם בתמונה, ותכתיב צמוד וגם הוא מקום. לא דקסיבי, פחות אספקטיבי. זו עבירה של סוקולובסקי. מסתכלים על העבירות, לאורחים כבר אין יותר לתת, וזה אומר זריקות עונשין. בצד של גלבוע גליל יש פאול אחד סוגים. ואנחנו גם נזכור, באופן יחסי חולון היום עם רוטציה קצרה. דיברנו כבר על עבירה שלישית של סיסטינה, עכשיו זו עבירה שנייה של סוקולובסקי, ומי שהביא לעבירה זה תומאסון שהגיע מהר בהתקפת המעבר ובדיוק לנקודה הנכונה. מזכירים לכם, קריס ג'ונסון בכלל לא הגיע לאולם בגנר, סובל מכאבי ראש. זה לא מתעסקים, הוא בצדק. ואנחנו לא יודעים אם זהו כשיר לשחק. בדיוק. העובדה היא שאנחנו רואים את ג'ו אלכסנדר שואלים את זהו, גם זה אולי אומר משהו. עם בלקשיר על קו העונשין, בלקשיר 75% בפלייאוף, מן הטווח הזה. הערב, קודם כל, הוא כבר על... שיטה של בורדיון. 4.5 דקות בתוך הרבע השני, הכדור לבלקשיר. לא היה צריך את העזרה של ג'איימא פלויד, בכל מקרה, שני הגבוהים וידעו שהכדור עובר דרך החישוק. הפרש, יורד לו לנקודה בלבד. 26-25, חולוניה, צמוד, נזיל. מרתק, ואיפה זה? חולון הצליחה במשימה. בלקשיר. חופר, מתברבר קצת. ארצי לשלוש, אין לו, פלויד יש לו כדור חוזר. בלקשיר עכשיו במקום שאימנו עושים נקודות. בלקשיר מניח. בלקשיר השחקן הראשון בקבוצה שלו בדבר. הבדל של 7 שניות בין השנים, אם יהיה פה סל, יהיה פה גם פסק מן של דדס בטיים. הכדור הולך לבלקשיר, מול פניני. שלושה עליו, אחד עושה על הפאול. מי עושה? אריס? טוב, בכל מקרה חולון שמודעת עכשיו למגבלת למגבלה של המפנים, הרכב הגבוה של גלבוע מצד אחד, הרכב מאוד נמוך של חולון צד שני, מקבץ עם 3 שחקנים על בלקשיר, וזו עבירה שני משגב, עבירה שלישית. שלישית גם למשגב, שלישית גם לססטינה ולסוקולובסקי, אותם לא ראינו על הפרקט, כבר רבע ורבע. בצד השני אף אחד לא הגיע לשלוש עבירות, יש 3 שחקנים, 2. בלקשיר, יאה, שמע, 50% מהקו זה מילא,
אבל כשזה מתוך 20 זריקות, זה המון. במשחק כזה, זה ים, זה ההבדל אולי בין מנצחת למפסידה. וזה חייב להשתפר אצל הלבנים במחצית השנייה. אבל שוויון. בפסק זמן דדס יש לו 21 שניות פחות עשירית. לסדר תרגיל עם פואנטה שתביא לו יתרון בהפסקה. הנה בלקשיר, נקי מחצי מרחק, נקי. בלקשיר, איש של יציבות, בכל פעם שקשור ל-4 נאלץ להעיף. זה יצא לו לא מדויק, מסתכלים, מעדיף פנימה את בלקשיר. אל פניני, סיבוב לא פשוט, אבל נקודות יש לו, קרי בלקשיר. וואו, וואו. תודה, תודה, עומרי. בינתיים, גלבוע גליל כבר בתוך הצבע, יפתחזי קצת מסתבך, אבל משחרר לתומאסון. בלקשיר יורד לתוך הצבע. תומאסון נותן לו עכשיו את הכדור דווקא מחוץ לקשת. זה נכנס. תוצאת הרבע הזה, 16-4. גלבוע גליל, בחמש דקות. נכון, כדי לחכות בחוץ לשלושות. מישי גורדון וגיא קפלן מנצלים את ההפסקה בין הרבעים, בעיקר כדי לסדר את ההתקפות נגד ההגנות השונות של חולון. אבל מסר מאוד חשוב שגורדון מעביר לשחקנים, זה בסדר והעסק נרגע עכשיו, חוזר לבלקשיר. פלויד עכשיו, מוציא החוצה לקאזן. שוב הולכים לקרי בלקשיר, שעובד יפה! סבתא שתיים הולך אל הקו, קרי בלקשיר בהצגה. קרי בלקשיר התחיל את הרבע הזה עם ג'אמפר על ההגנה הרעה של ג'ו אלכסנדר, לאחר מכן הצירה הגנתית, ואז המהלך הזה עם הגב לסל, כל החבילה, גב לסל, מסירה, פנים לסל, קריאה, מה עוד מבקשים מאיתנו? אחורה? אחורה. ואין עדיין? אין עדיין. אבל יכול להיות, בעוד פחות מ-9 דקות, מבחינת גלבוע גליל וקרי בלקשיר. 22 נקודות לאיש הזה, וכדור חוזר התקפי לבן. יפתח זיו, הכל חשוב ברבע הזה, כל מהלך הוא קריטי. הנה בלקשיר בתוך הצבע, מעיף את זה! איך הם משתפים פעולה הגבוהים של גלבוע גליל? ופותחים את הרבע הזה עם 6 נקודות מהירות הכי טובים בליגה, משתפים פעולה. ומשתפים פעולה הכי טוב בליגה, זה על אוטומט. פיק אנד רול, הנה בלקשיר, הנה ג'ייב הפלויד, וקרדיט פה ליפתח זיו, לא יחמנו לו הרבה במהלך המשחק, גם לא היה... זיו, בלקשיר, סבלנות, הולך לקאזן, סוף שעון אבל ההתקפה של גלבוע גליל. בלקשיר חייב לחשוב את הבת, יש לו 3 שניות לעניין הזה, מסתובב, מחליף ידיים רגליים, מתקן לעצמו פעם אחת ופעם שנייה. איזו הצגה, אנחנו נשוב ונאמר, אין מענה. 23. 7 נקודות ב-5 דקות ומשהו ברבע הזה, זה לא מספיק. בלקשיר עכשיו, מול ניב בסגב, גבוה ממנו בחצי מטר, ארצי תחת הסל, ארצי מגלגל. 19 הפרש, פסק זמן, טדס, אני חוזר. 19 הפרש. גלבוע גליל